הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם פרשת תולדות, אנחנו נמצאים, לומדים היום עמודים ד' ה' ו', אנחנו נמצאים בעוד ז'. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אמר רבי יוסי, מה ישנה דעד הכה לא כתיב בן אברהם, והשתה אמר, אלא אף על גב דכתיב ויברך אלוקים את יצחק בנו, השתה דמית אברהם, דיוק נהה ובי, וישתה הרבה ביצחק. דכל מן דחמי ליצחק, אבא אמר, דה אברהם ודאי. ואבא סהיד ואמר, אברהם, הוליד את יצחק. ובלת הולדות יצחק בן אברהם, עוד זין הסולם. אמר רבי יוסי, מהו השינוי שעד אתה לא כתוב בן אברהם? ואתה אומר, בן אברהם. אלא, אף על פי שכתוב, ויברך אלוקים את יצחק בנו, אתה שמת אברהם, דהיינו, שברך והגדיל מדרגת יצחק שהיא גבורה, אחר מיתת אברהם. עם כל זה, שאברהם מסתלק, צורתו של אברהם היה בו. במי? ביצחק, ונשארה בו. כלומר, שגם צורתו של אברהם, שהוא חסד, נשארה כלולה ביצחק, ולכן יצחק הוא שמאל, אבל לקדושה. עד שכל מי שראה את יצחק, היה מעיד ואומר אברהם הוליד את יצחק, כי היה חשש אולי זה אבימלך, אולי זה פרעה, אבימלך אמרו, אבל אולי זה מישהו אחר. יצחק, על אף שהוא גבורה וקו שמאל, היה כל שפעו, היה בשביל השפעה, כל מה שפעל היה בשביל השפעה. כמו, אם זה תוכחה למשל, נגיד ששמאל זה תוכחה, אז איזה תוכחה הייתה לו? תוכחת אוהב. שעליו, משבר לך כתוב, הוכח תוכח את עמיתך. ככה אדם צריך ללכת בקו שמאל, לא לעצמו. מה שאין, כשהשמאל עומד בפני עצמו, והתוכחה עומד בפני עצמה, כתוב, אל תוכח לץ פן ישנאיך. שזה הבחינת עשיו. יצחק היה כלול ומלובש בצורתו של אברהם שהוא חסד, אמרנו עמוד ה'. ולפי רח מדי כתוב אתה לומר, בן אברהם, וכן אברהם הוליד את יצחק. למה צריך להדגיש את זה שהוא בן אברהם? כדי לדעת שהשמאל הזה בא מהימין, שהשמאל הזה לא בא מצד עצמו. אבל יחד עם זאת, הם כמו שני קווים מקבילים. הם כלולים זה וזה, אבל כמו שני קווים מקבילים. הם נוטים כוח אחד לשני, אבל לא באים לאיזושהי אחדות ביניהם. מי עושה את האחדות ביניהם? יעקב. עוד חטא. רבי יצחק קם לילה אחד, למילי באורייתא. מתי הוא קם ללמוד תורה? ורבי יהודה קם בקסרוי. באישה אתה, אמר יהודה, אקום ואזיל לגבי רבי יצחק, ואלה באורייתא ונתחבר כחדה, עזל ימי חזקי הברי, הבן שלו חזקי, היה קטן אז. דאבא רביה, קד קריב אבא, שומע לי לרבי יצחק דאבא אמר, והי אחרי מות אברהם, ויברך אלוקים את יצחק בנו. והי שם יצחק, אם באר לחי רואי. היקרא, לב רשע ספר ולאסף הרשע. מה ישנה דיקות שמריב הוא יצטרך לברך עלי ליצחק? בגין דה אברהם לא ברכי. מה הייתה מה? בשום דה לא יתברך עשיו, בשביל זה לא ברך אותו. ועל דה, סליקו אינון ברכה לקות שמריב הוא כמוע. הקשה, זה קשה התירוץ הזה. וישב יצחק, נראה את זה למטה, וישב יצחק, אם באר לחי רואי. מה היא לחי רואי? אלא, נתחבר בא בשכינתה. באר הדה מלאך קיימה, איתך זה ילה כתרגומו, ובגין כך מרחי. עוד חטא. קם רבי יצחק לילה אחד לעסוק בתורה. ורבי יהודה קם בעיר כסרוי. כסריה כנראה. באותה שעה לעסוק בתורה. אמר רבי יהודה, אקום ואלך. תודה רבה. אל רבי יצחק ועסוק עמו בתורה ונתחבר יחד. הלך עם אור חזקיה בנו, שהיה אז ילד,
מה, ילד הולך ללמוד קבלה בלילה? שומו שמיים. בטח, ככה צריך. אפילו ילד היה רבי חזקיה, הוא עוד לא היה רבי, הלך ללמוד קבלה יחד עם אבא שלו. כשניגש אל הדלת, שמע את רבי יצחק שהיה אומר. והי אחר מות אברהם, ככה היה אומר רבי יצחק. והי אחר מות אברהם, ויברך אלוקים את יצחק בנו, וישב יצחק עם באר לחי רועי, והקשה. כך הקשה רבי יצחק, כשלומד. נקרא זה, אין תחילתו כסופו, ואין סופו כתחילתו, קשה לו. שמתחיל במידת אברהם, הוא מסיים בברכת יצחק, שאין שום קשר ביניהם. למה צריכים? למה צריכו להגיד לי שהוא מברך את יצחק, ואומר לי, יחד עם זה את מידת אברהם, כאילו הם קשורים, זה לא קשור. ועוד יקשה, מה הוא שינוי שהקדוש ברוך הוא צריך לברך את יצחק? למה אברהם לא מברך אותו? זה אבא שלו. יצחק ברך את יעקב, למה אברהם לא מברך את יצחק? מה קרה? בן שלו חיכה לו כל כך הרבה שנים, ודאי אוהב אותו, הוא אמר, אשר אהבת, בעקדה, את יצחק. ומשום שאברהם לא ברך את יצחק, הקל ברכו השם לאחר מותו. בגלל שאברהם לא ברך אותו, בגלל זה הוא ברך אותו. וזהו הקשר שבה כתוב, לבאי אחר מות וגומר, ושואל, מה הטעם שלא ברכו אברהם? הוא אומר, עדיין לא ברור לי. הבנתי שהקדוש ברוך הוא ברך אותו בגלל שאברהם לא ברך. אבל למה אברהם לא ברך? והוא אומר, כדי שלא יתברך עם עשיו. כי אם הוא ברך את יצחק, אז צריך להתברך איתו גם עשיו בנו. והכוח של אברהם ילך גם לעשיו. ואברהם לא רוצה לתת מכוחו לעשיו. מאיפה זה? מה, למה? אם האבא מברך את הבן, אז הוא צריך לברך את ה... אז זה עובר ישירות לנכד, ומנכד יעבור לנכד. עובדה, אנחנו רואים יצחק, ברך את יעקב, ברכה אחת, ואת עשיו ברך ברכה אחרת. למה אם ברך אחד צריך לחול גם על השני? התשובה היא, כי הם עוד לא באו לעולם בהם אחד כרגע. לפני שהם נפרדו. ואם עכשיו מברך אותו, מברך את זרו, ואז זאת תהיה החלוקה הזאת של צד של עשיו, שיכול להחזיק את הכוח של הרצון הגדול, עד שישראל יקחו אותו לאט לאט. זה אותו עניין של הפילגשים שלמדנו באברהם, שלקח גם בנות הפילגשים. למה לקח? כי היא יודע שהתיקון עדיין לא נגמר. עוד תשובה יכולה להיות בעניין הזה, הזוהר לא מביא את זה, אבל יש משהו שורשי מאוד. שאם אנחנו אומרים שהם כנגד חסד וגבורה, וחסד וגבורה מצד התלבשות אורות בכלים הם כנגד חוכמה ובינה, אז אנחנו אומרים שכתר, תזל מבחינות דור ישר, נותן לחוכמה, ומי נותן לבינה? אה? גם כתר. זאת אומרת, שניהם צריכים לקבל מהעליון. אז חסד לא יכול לתת לגבורה, מבחינה אחרת לגמרי. אחר כך הם מתאחדים בתפארת. היה לי יותר טוב לשמוע את זה פה. אבל לא אמר את זה, אז צריך להישאר עם התשובה שהזוהר אמר, כי זה בטוח יותר נכון. אבל אולי זה השורש לזה. צריך להתבונן בזה קצת. כלומר, שלא ימשיך הערת השמאל ממעלה למטה. אם ייתן לעשיו, עשיו הוא רשע. שמאל צריך לפעול רק ממטה למעלה. לא ממעלה למטה בתומה, כדרכו בתומה, אבל כן, עברו עליו הברכות אל הקדוש ברוך הוא. ואם כשהקדוש ברוך הוא מברך, אז למה שזה לא יעבור לסב? כי הוא יודע להבדיל בטיפה. אברהם לא יודע להבדיל, עוד לפני שזה בא לעולם, להבדיל ליעקב ברכה כזאת ולסב כך וכך. לפני שזה בא לעולם זה נראה דבר אחד, אצל הקדוש ברוך הוא זה לא דבר אחד, הוא רואה את הפרטים. אבל גם זאת לא תשובה מספיק טובה. למה? כי אברהם אבינו נפטר שהם היו בערך בני 15. אז איך החשבון שלנו? כשאברהם הוליד את יצחק, הוא היה בן 100. בגיל 60 היה יצחק כשהוליד את יעקב ועשיו.
בגיל 40 מתחתן, אחרי 20 שנה, נולדו לו. היה, אברהם אבינו היה בן 160 כשהם נולדו. כשהוא נפטר בגיל 175, הם בני 15. אז הם כבר קיימים בעולם. אז למה לא יכול לברך אותם? אולי נגיד כי ברכה היא רק בחתונה. אבל אם ברכה היא רק בחתונה, זה גם לא מסתדר לנו. למה? כי הרי יעקב התברך לפני שנשא את רבקה, לפני שנשא את לאה ורחל. כי הרי הוא רק אחרי שהוא הלך ועבד, 14 שנה היה בשם ועבר, ואחר כך הלך, ואחר כך התחתן עם לאה ורחל. אז אולי נגיד שצריך גיל שבו אפשר לקבל את הברכות, שזה מגיל 20 ומעלה. אבל אולי גם לא נגיד, כי נגיד שאנחנו לא יודעים. אז אולי אפשר להישאר עם התשובה שאברהם ויצחק הם כמו שני קווים מקבילים. זה ימין ושמאל. והקדוש ברוך הוא, זה כמו צד הכתר שיכול לתת לשניהם, שמבינה נותנת גם לחסד וגם לגבורה. אולי זה יותר טוב בסוף להישאר עם זה. אבל בואו נראה הלאה. ועל כן עברו אלה ברוכות אל הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ברך את יצחק. משמע שמהעליון התברך גם אברהם וגם יצחק. הקדוש ברוך הוא עושות קו אמצעי, המייחד בית הקווים זה בזה, על ידי שמקביל את קו השמאל, שלא יאיר רק ממטה למעלה בלבד. ואתה לא יתברך עשיו. למה? כי לא יוכל להמשיך ממעלה למטה. כי כל בחינת עשיו היא ממעלה למטה. וקו אמצעי שמייחד בית הקווים מקביל את השמאל. לכן חייב להתברך מקו אמצעי ולא מקו ימין. כי קו ימין פועל ממעלה למטה, אז הוא שונה בטבעו. וישב יצחק... אז בזה סגר לנו את העניין. וישב יצחק עם באר לחי רועי. ושאל, מהו לחי רועי? וישיב אלה שנתחבר עם השכינה, דיינו כתרגומו, בירה דמלאך, קיימה איתך זה עליי. שהוא באר, מה זה באר? בירה, מה זה הבאר הזה? שכינה. שמלאך הברית, שהוא היסוד, נראה עליה, על השכינה. זה נקרא מלכה דקיימה. איתך זה אליה, ועל כן ברכו, ובזה מובן קשר ג' חלקי המקרא זה בזה. והיא אחרי מות אברהם, ולא ברך את יצחק, וזו הסיבה, ויברך אלוקים את יצחק. מי זה אלוקים בינה? ולמה ברכו? משום, וישב יצחק, וישב יצחק, עם הבאר, עם השכינה הקדושה, לחי יסוד, רואי. דיין שעשה זיווג איתה, משום שנתחבר עם השכינה. אז למה ברכו השם? כי יתחבר עם השכינה. בלי ברכה, בלי שהוא בא לקשר עם השכינה, לא מקבל ברכה. עוטט. עד אחי, בתש רבי יהודה, אבא ואבל, והתחברו, אמר רבי יצחק, השתה, זיווגת שכינת באדן, אמר רבי יהודה, היי באר לחי רואי, דקאמרת שפיר. אבל במילה השתמע, פתח ואמר, מעיין גנים באר מים חיים, נוזלים מן הלבנון, מן לבנון. כך אומר, בשיר השירים, היקרא איתמה, אבל הוא כמו המעיין גנים דה אברהם, באר מים חיים דה יצחק, ונוזלים מן הלבנון דה יעקב, באר מים חיים דה יצחק, היינו, דכתיב בישב יצחק עם באר, לחי רוי, ומאי באר דה שכינתה, לחי דה חי עולמים, צדיק חי העולמים, ולט להפרה שלום, חי ובטרי אלמין, חי לאלה דיו אלמה אלה, חי לגבי על מטתה, ועל מטתה בגיני קיימה ונהרה. עוטט בעמוד ה' בתור ב'. בינתיים, דפק רבי יהודה בדלת ונכנס, ונתחברו. אמר רבי יצחק, אתה זיווג השכינה עמנו. אמר רבי יהודה, ביור של באר לחי רועי, שאמרת, הוא יפה. שמעתי את זה מאחרי הדלת. אבל במילה עצמה נשמע זה. כלומר שיש להבין ברורה מתוך פירוש המילות עצמן, כמו שמבאר והולך. איך אני אבין את זה מפירוש המילות? אומר לו כך, מקרא זה ביארו, אבל ביורו כזה. מעיין, אמר לו את הפסוק, מעיין גנים באר מים חיים ונוזלים מן הלבנון, בזה תוכל להבין את העניין. ומסביר, מעיין גנים זה אברהם. למה? מאיפה הוא לומד שמעיין גנים זה אברהם? באר מים חיים זה יצחק ונוזלים מן הלבנון זה יעקב.
הרי שבאר מים חיים, הוא יצחק. היינו שכתוב הישב יצחק, אם באר, לחי רואי. ומה הוא באר? זהו השכינה. לחי זה חי העולמים, דיינו צדיק, שהוא יסוד. חי העולמים, ואין להפריד ביניהם. בין מי? בין היסוד לבין הבאר. הוא חי בשני עולמים. חי למעלה, שהוא עולם העליון, דיינו בינה. חי אצל עולם התחתון, שהוא מלכות. עולם התחתון מתקיים ומאיר מכוחו, שזה נקרא רואי. באר לחי, רואי. עוד יוד. תחזי, סיירה לא התנערת, אלא כד חזי עלי לשימשה. וכיוון דה חזי עלי התנער, ועלדה, היי באר לחי רואי ודאי. וכדי להתנערה וקיימה במין חיין. לחי רואי בגין להתמליה ולהתנערה מהי חי. עוד יוד. בואו רואי, הלבנה שיינו כבר אינה מהירה, אלא כשרואה את השמש, שהוא זירנטין. וכיוון שרואה אותו, היא מהירה. דיינו שמקבלת מזירנטין מוכרין והרת חוכמה, שסוד ראייה, ועל כן נקרא זו באר לחי רואי. אז מתי הלבנה מהירה? רק שרואה את השמש. שרואה הכוונה היא שהיא מזדבקת עמו. היא לא יכולה לבד, כי היא כמו צד הנקבה, דן לה מגרמה ולא מידי, אלא מדי יאיב לבעלה. ודאי, ואז היא מהירה ועומדת במים חיים. לחי רואי, מה זה לחי רואי? המושג לחי רואי. כדי להתמלא ולהיר מאותו החי, שהוא יסוד לזירנפין, שיהיה קשור אליה ויעיר בה. אז אנחנו לומדים שיש, הוא רוצה להראות לנו את הקשר בין אברהם ליצחק ויעקב, כאשר מדגיש לנו את הרעיון שהקשר בין אברהם ליצחק, אין שם קשר של ברכה, כמו ימין ושמאל, וכרגע, ברגע שרוצים לקיים את שניהם, אז הם צריכים להתקיים כל אחד בנפרד, למרות שהם התקללו זה בזה. אבל כל אחד יש לו תפקיד אחר בעולם שהוא מקביל לתפקיד של האחר. וצריך משהו לחבר ביניהם. ואי אפשר שיהיה ימין ושמאל, כך גם בנפש האדם אגב. יש ימין ושמאל בנפש האדם. ולכן צריך ללמוד לחבר ביניהם. מי מחבר? יעקב, כמו שהסביר לנו רבי יהודה, נראה בהמשך, גם את ההסבר עם רבקה עמנו, איך זה מסתדר עם עניין השכינה הקדושה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. איזה פסוק היה קשה לרבי יצחק, ומהו שאלות שהוא שאל בגינה? בגינו. שאלה שנייה. מה תשובת הזוהר על השאלה מדוע לא ברך אברהם את יצחק? שאלה שלישית. מה פירש רבי יהודה לרבי יצחק? וכיצד זה עונה על קושייתו? עד כאן היום, תודה.